שלום חברים יקרים. רבי ישראל בעל שם טוב, מייסד תנועת החסידות, ישב פעם בהתוועדות עם תלמידים, עם אנשים, חברים, חסידים, תלמידים, ושמע פתאום אותם מדברים, ואת אחד אומר על השני, אני אקרא אותך כמו דג. ואז הוא אמר להם, שימו בבקשה את הידיים אחד אל השני. בואו נתחיל לנגן ניגון. בתוך הניגון הם התחילו פתאום לראות כל מיני מראות. בתוך המראות, ממראה למראה, הם רואים פתאום את אותו אחד שאמר על השני, לוקח אותו וקורא אותו כמו דג. והם חיים, והם שרים, והם מנגנים, והם מדמיינים, והם נבהלים מהמראה, נבהלים מהתחושה. ואז הם פוקחים את העיניים. ואז אומר להם הבעל שם טוב את הדבר הבא. לכל דבר יש השפעה, יש אפקט. גם למילה יש אפקט. למילה יש הרבה מאוד כוח, יש הרבה מאוד עוצמה. גם אם זה לא קורה בפועל, וגם אם בן אדם רק אמר את המילה, אבל בפועל יש אפקט גדול, מסוכן מאוד למילה הזאת שהוא אמר, גם אם הוא לא ביצע אותה. אנחנו בפרשה שלנו מדברים על מקלט, על רוצח, לא עלינו שרצח, והרצח הזה בעצם נעשה בשגגה, או אפילו בסוג של רשלנות, אבל לא בכוונה תחילה ממש. לא הייתה פה איזושהי תזמון, לא היה פה איזשהו תזמון ותוכנית להריגה. ואז הבן אדם הזה הוא נקרא רוצח. הוא צריך להימלט לעיר מקלט. ושם הוא צריך להיות שם בבדידות עד מות הכהן הגדול. אומר הרבי שמקלט, רוצח ורצח ונטילת חיים, זה לא צריך להיות דווקא בפועל ממש, שבן אדם לקח חרב והרג את השני, או אקדח וירה בשני והרג אותו. זה יכול להיות גם במילה, וזה גם יכול להיות אדם כלפי עצמו. אדם שרוצח נשמה, אדם שרוצח כישרונות, אדם שרוצח זמן, כל משאב שיש לאדם, שהוא לא משתמש בו נכון, שהוא לא מנצל אותו כמו שצריך, הוא פשוט רוצח אותו. ובשביל הרצח הזה אומרים לבן אדם, תשמע, גם אם רצחת, אבל זה היה בשגגה ולא בכוונה תחילה, יש לך אפשרות, יש לך פתח מילוט, יש לך את המקלט. והמקלט הזה בעצם במשמעות הרוחנית, זה המקום שבו אתה יכול להיכנס אליו, להימלט, ואתה יכול גם באיזשהו מקום להחזיר רטרואקטיבית את אותם דקות, את אותם שניות, את אותם משאבים, את אותם קישורים שהתבזבזו והלכו. המקלט הזה זוהי התורה. התורה נותנת לאדם את האפשרות להשלים חזרה. אדם שלומד תורה בעצם מקבל חיים מחודשים. גם בקלנדר של השנה יש מקלט. המקלט הזה הוא חודש אלול. כל הפספוסים, כל הפגמים, כל הטעויות, כל הדברים שרצינו, כל ההחמצות, הכל מתנקז לחודש אלול, שהוא החודש החשבון והוא גם חודש המקלט. הוא גם חודש הסיכום וגם חודש המילוט וגם חודש ההצלה, שבו אנחנו יכולים להציל את הכל. שבת שלום.